שולחן קיים ככה בלי כלום. שולחן קיים, כי יש פה עץ, ועץ זה משהו, יש פה צורה, וצורה זה משהו, ויש פה זה, וזה זה משהו, וזה זה משהו. והשילוב של הדברים האלה, שהם ממשיים, הם יוצרים לנו שהם יותר ממשיים. תראה, אם מה אתה אומר? אתה אומר, אם נוריד את, את הרכיבים של השולחן, לא יהיה שער שולחן. כי אתה אומר, תראה, השולחן הוא לא באמת יכול להיות כאן בפני עצמו. הוא לא יכול מעצמו להיות שולחן, זה לא יכול להיות. חייב שיהיה משהו שהוא יותר ממשי מהשולחן, שהוא מחיה את השולחן, נכון? אבל מה לעשות שגם מה שמחיה את השולחן, גם הוא לא ממשי. מה מחיה את השולחן? הרגליים שלו, ומה זה הרגל של השולחן? לא, רגע. תקשיב, עוד פעם, אז אני אסביר לך עוד פעם. אתה אומר שהשולחן לא יכול להיות קיים בלי שהוא, בלי שיהיה את הרכיבים שלו. בלי סך מרכיביו. בלי סך מרכיביו. אוקיי, אנחנו זאת אומרת שמרכיביו הם, הם כאילו המהות של הדבר, שהחיבור של המרכיבים האלה הם נקראים שולחן. מה שמתאחד לי מהמרכיבים, אז זה שולחן. לא יכול להיות שיהיה פה שולחן. לא, אין שולחן, נכון? כי זה כלום. כלום. שולחן, איך יכול להיות שולחן בלי כלום? לא יכול להיות. אבל זה יכול להיות, כי יש לנו עץ, ויש לנו זה, ויש לנו זה. אבל מה זה עץ? והעץ עצמו מה הוא? הוא בעצם, מה זאת אומרת? לא. עץ משהו. כן, אבל מה זה עץ? תקשיב, אבל עץ עצמו זה גם ביטוי של הרכבות אחרות. אז תגיד לי, כן, זה אטומים. אטומים זה גם ביטוי של הרכבות אחרות. וכל דבר זה ביטוי של הרכבות אחרות, ובסוף זה הרכבה של שום דבר. הראשון זה מקום והזמן, ואחרי זה זה שום דבר. אז אם זה שום דבר, אז הנה, משום דבר נהיה לך הרכבה. נכון. אבל אתה אמרת, לא יכול להיות שמשום דבר... אז משום דבר לא הסכמתי, לא, אני רק מסביר, כשאתה אומר... בסוף יש משהו. יפה, יפה, בוא בסדר, אז אתה אומר, לא יכול להיות שמשום דבר נהיה הרכבה, נכון? יפה, בסוף יש משהו. מה זה המשהו הזה? רגע, עד כאן הבנתם? אתה הבנת איך עוד כאילו, כי זה לא, אנחנו מחפשים את זה. כשהוא אומר, תקשיב, אם אנחנו נוריד את החלקים, לא יכול להיות לנו שולחן, הוא כאילו אומר, אתה יודע, השולחן קם כי יש משהו ממשי לפניו, בהיררכיה. כאילו שולחן זה צורה של משהו, של ממן וזה, או של זמן ומקום, או של מחשבה ורצון, או שילוב של תודעה עם מחשבה, לא משנה איך נסובב את זה. כאילו יש לנו איזה משהו, שהחיבור שלו, או השילוב שלו, או המינונים שלו, הם יוצרים את הדברים. אז מה זה המשהו הזה? זה משהו שגורם לי לחוות דברים, אני לא יודע. מדהים, מה זה? נגיד אנרגיה. כן, מה זה אומר? תסביר. אנרגיה זה מקור, אוקיי, נראה לי זה ככה, משהו מופשט יחסית. מקור... כאילו שאנרגיה זה לא מופשט. טוב, אני החלפתי. מחקתי. אין בעיה, כן. מקור... יש פה עכשיו רגל עץ, מה זה העץ הזה? זה, שנייה, אבל במהות של זה, זה מקור שנותן לי חוויה. מה הוא? מקור, אני לא... וזה יותר גרוע מזה, אני אסביר לך, זה גם יותר גרוע. אני לא מדבר אותו, כי אם אני אדבר איתו, אני אדבר אותו. אבל זה יותר גרוע, למה מה שאמרת גם לא יכול להיות לוגית? כי אמרת, מקור נותן לי. זאת אומרת שהוא לא אשלם ואתה לא אשלם. זאת אומרת ששניכם ביטוי של משהו נוסף. כשאמרת מקור שנותן לי, זאת אומרת שיש מציאות שגדולה ממך וממנו. אז זאת אומרת ששניכם בכלל ביטוי של משהו אחר, ואתם מה אתם? ומי נותן למקור לתת לך את הכוח ולפצל אותך ממנו? כי יש משהו שמפצל את המקור, מפצל אותך, מפצל את השולחן, מפצל את הדברים, וזה. מה זה הדבר הראשון? לא יכול לדבר אותו, בסדר, מי יכול לדבר אותו? לא, מה זה לא יכול לדבר אותו? יכול לדבר אותו. תקשיב. לא, תקשיב, אני רוצה להגיד לך משהו. לא יכול לדבר על זה. אני רוצה להגיד לך, צריך להיות מדויקים בדברים. נכון. לא יכול לדבר אותו, זה נשמע, אני לא יכול לומר אותו. כאילו לחשוב אותו, אני יכול לדבר אותו, אני לא יכול. בסדר? לא, לא יכול לדבר אותו, זה מה לא אומרים, זה אתה חייב לחוות את זה, אי אפשר לדבר על זה. אין, אי אפשר להגיד, כן, למה אי אפשר, למה אי אפשר לתפוס אותו? כי כל תפיסה, אני והוא, אני יכול לתפוס אותו, אני לא יודע מה מגדיר מה, אני תפוס אותו, תפס אותו, אז... למה דווקא אתה והוא? כי אם הוא מודע, אז הוא לא השלם, אז הוא לא הראשון. כן, אז מה זה הראשון? את הבנת? אתם הבנת באגף הזה? אביבה! את הבנת? לא הבנתי, אחרי... אז זה מאוד פשוט, אנחנו מחפשים את הדבר... שהוא הבסיס של הכל, שהצורות שלו הם בעצם השולחן, הכיסא, אני, אתה, הוא, מחשבה, הרצון. תראו, בסוף,
בסוף יש מציאות, בסדר? שבתוך המציאות הזאת יש לנו רצונות, מחשבות, תודעה, זמן, מקום, כיסא, שולחן, חומר, מעל החומר, אנטי חומר, יקום מקביל, יקום לא מקביל, מה שתרצו. אבל זה בסוף הכל בתוך חבילה אחת. זאת אומרת שיש משהו שהוא גדול יותר מכל זה. משהו שהוא הוא הראשון, כאילו, לפני כל הצורות כולם. מה הוא? עכשיו רגע, ולמה זו שאלה רצינית? מה? רגע, ולמה זו שאלה רצינית? כי בן אדם חי בעולם, והוא מנהל אינטראקציה 24 שעות עם ישויות שונות, והוא מניח הנחות לגבי הישויות האלה, כמו לדוגמה, הוא מניח, לי יש בחירה, לשולחן אין בחירה, לדוגמה, אבל אם הוא מתפונן, רגע, אבל הכוח הראשון, יש הרי כוח אחד שאחראי לי ואחראי לשולחן, אז איך בדיוק אני שונה בשולחן? במה, במי? לא, אבל הוא לא חי לנצח, הוא ימסוף אותו ימות, אבל אני חי לנצח, גלגול הנשמות, סיפורים, דוגמה. אבל מה אתה שונה ממנו? במה? במי? מה ההבדל? עכשיו רגע, עכשיו העניין זה ההבנה משנה את החוויה, זה הרעיון. אני רוצה דוגמה, אתן לכם דוגמה. מה זה עושר? עושר זה בן אדם אומר, אני רוצה שבמציאות שלי תהיה את הצורה הזאת. עוד דוגמה, נגיד עכשיו, בן אדם בגשם הוא לא מאושר. אומר, אני רוצה להיות בבית, שלא ירד על הגשם אני מאושר. מה ההבדל בין יורד על הגשם ללא יורד על הגשם? רק הצורה. יש תמונה אחת, אם נעשה כאילו נעמוד בחוץ למציאות נצלם, יש תמונה אחת של גשם עם בן אדם, יש תמונה אחת, בן אדם בלי גשם, זה רק צורה, רק תמונה שונה. אבל אתה אומר, לא, התמונה הזאת יותר מוצאת חן בעיניי מהתמונה הזאת. ואז אתה אומר, רגע, אני חייב להבין, מאיפה, מה? לתמונה יש כוח להשפיע עליי? מה זה התמונה הזאת? כאילו יש משהו מיסטי בבן אדם, בתמונה שבן אדם בתוך בית או בן אדם מחוץ לבית, כאילו מה ההבדל? אז אתה אומר, אז אני חייב להבין, מה זה הבית? אולי בבית יש משהו. מה זה הבית? מה זה הגשם? מה זה החצר? מה זה? ולמה זה משפיע עליי? קודם כל נבין מה זה, כן. אם לא נבין מה זה, נבין למה זה משפיע עליי. אנחנו נבין מה זה בכלל הדבר הזה. עכשיו, ובפרט, זה לא רק בוא נבין איפה אני חי, מה קורה סביבי, זה גם בוא נבין מי אני, כי גם אני צורה בסוף. אז הבירור, מה זה שולחן, זה גם בירור מה זה אני. נגיד, מה זה אני? זאת אומרת, אני, מה זה אני? אני זה בטוח לך שיש, מה זה אני אבל? נגיד, ילד קטן, שהוא אחרי אלפית השנייה שהוא בכדור הארץ, יש לו תודעה. ילד שמה? נגיד, ילד שעכשיו נולד, השנייה הזאת נולד. אחרי אלפית השנייה, יש לו תודעה, הוא קיים? כן. קיים, לא תודה. לא, אין תודה, הוא לא... יש לו תודה? מה הוא יודע? מה הוא יודע? מה זה תודה? מה שנודע לו? זה מה ש... אבל מה נודע לו? הוא עוד לא נודע לו כלום, הוא עוד לא עכשיו נולד. מה שנודע לו? אבל הוא עוד לא נולד לו. מה, מה אתה שם נולד לו? לא, השנייה הוא נולד. אז לפני השנייה? בשנייה הראשונה. מה שנודע לו בשנייה הראשונה, זה לא שהיה... אבל זה הוא, זה הוא, זה הוא. הוא זה המידע לחדר לידה. הוא עוד לא יודע שזה הוא נגיד, נגיד שזה שנייה אחת, עוד אין שתיים אפילו, מי הוא קיים או לא קיים? אין לו מודעות. אז הוא לא קיים. אין לו תודעה. אז הוא לא קיים, אני קיים, כי אני יודע יותר מידע. הוא קיים, במובן של תינוק. הוא קיים זה בטוח. רגע, הוא קיים. עבורנו הוא קיים, במובן של תינוק. בתור מה הוא קיים, מי הוא, מה הוא רוצה, מה הוא יודע, הוא יודע שהוא קיים, הוא יודע שהוא קיים. אני לא הרגשתי שאלה. רגע, שאלה, שאלה. אם הוא לא יודע שהוא קיים, זאת הייתה נקרא שהוא... לא, אני לא מדבר עם הגוף שלו קיים. זה עובד, זה... כן, כן, אבל זאת אומרת, אם הוא לא מודע, אם הוא לא מודע לזה שהוא קיים, אז הוא לא קיים. אז זאת אומרת, אם הוא מודע לזה, אם הוא לא מודע לזה, אז הוא לא קיים. מה, אם יש אנשים, אם יש אדם שטיפש, הוא מודע למציאות, אבל הוא לא יודע, אין שוט, אתה אומר, אתה קיים, אבל איך לא, הוא לא יודע, מה זה, גלבלת אותו. שנינו יודעים שהוא... שנינו יודעים, שנינו יודעים שהוא חווה שהוא קיים. הוא לא בטוח, לא, שנייה, משוגע, יכול להיות שהוא לא מדבר את השפה שלך, אבל אתה יודע שאם יהיה אש הוא יברח. אתה אומר, זה שהוא ברח מהאש, זה מבטא שיש לו רצון, הרצון זה רצון שקיים רק אם יש ישות שרוצה את הרצון, זה אומר שהוא קיים. נכון, אבל תינוק, אני אומר, אז הוא יצא? הוא עוד לא רעב, הוא רק עשם ללעד. מה הוא שונה תינוק, נגיד תינוק רעב, מה הוא שונה מהשולחן הזה? אם עכשיו נגיד נרביץ לשולחן, גם הוא יש מייצלנים, מה הוא שונה? הוא נושא, הוא נושא.
אל תגיד אין הבדל, אתה בתינוק היית בועט? לא, בשולחן אתה יכול לראות. לא, אין הבדל, מבחינת הצורה אין הבדל, חוץ מזה שזה קצת זז, ארוך קצת זז, זה עושה... הבנתי, הבנתי, אז בחוץ אם יהיה כדור שזז ומשמיע צלילים, זה תינוק. מה ההבדל? יכול להיות, רגע, שנייה, אתה שאלת אם יש הבדל באופן מהותי, באופן הזה של, אם אני אדע, שבגלל שאני רואה ילד ואני משליך את זה שהוא ילד, אבל אם אני אסתכל על ילד, ואני לא אשתכל על ילד, בכלל יכול להיות שאני אשתכל שהוא שולחן. אני אסתכל, אמרו לי... לא, אני שואל במה הוא שונה. מה זאת אומרת? עכשיו ניקח כדור שזז ומשמיע צלילים, מה הוא שונה מתינוק? נגיד בובה שעושה את זה, המשמעות שאני נותן לך. הכל יודעת לדבר אותה. כן, לא יודעת, לא. המשמעות שאני נותן לך, זה הכל. אבל הוא באמת, אז למה אתה נותן למשמעות אחרת? לתינוק האמיתי, אני אתן משמעות אחרת. למה? לא אוכל אותו לאמיתי, לא אוכל אותו לאמיתי. יש לו עדיין, יש לו עדיין, הוא בכל נראה אמיתי, אז אני לא תהפוך אותו לאמיתי. אבל זאת אומרת, אם המדע יתקדם על סבובה שנראית כמו תינוק, אז זה גם... נכון. תכנס אליו אותו דבר. אם יש סייבר, יש סייבר, אנשים סייבר כזה, ואז יש סרטים, אתה יודע שהסייבר כבר הוא, אתה לא יכול להבדיל אותו, הם עושים בו, קיצור, בן אדם, אתה לא תוכל להבדיל. ואם תוכל... אבל אתה עדיין, לא, אבל אתה עדיין תבדיל בינו לבין דומם. כן, תגיד, זה בין דומם. למה? בגלל כמות הצלילים. בגלל כמות התנועה, התינוק שלא זז, זה אומר שהוא לא חי. תינוק שלא זז, זה אומר שהוא לא חי, יכול להיות שהוא חי, יכול להיות שהוא חי, זה יודע. אז לא, אז מה הוא שונה משולחן? המשמעות שאני נותן לו, זה הכל. למה אתה נותן למשמעות שונה? למה אני נותן למשמעות שונה? כי יש לי מידע, יש לי מידע. איזה מידע יש לך? מה אתה יודע על הסוף? המידע הזה הגיע מזה שהסתכלתי ועברו לי וכל זה וזה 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 יודע את המשמעות של תינוק. אתה יודע מה? מה אני... מה זה תינוק? תינוק זה... אם עכשיו ראית אתה רואה את השולחן הזה עולה באש, אתה חווה משהו? אתה חווה משהו? לא שרפה, מה? אתה רואה שהתינוק עולה, בן אדם עולה, ושאתה חווה משהו אחר? ברור. למה? בגלל שהתינוק יש לו משמעות אחרת. לא, מה ההבדל? למה? למה יש לו משמעות אחרת? למה? למה? כי אתה יודע יותר מידע על הצורה הזאת. תכלס, למה יש לו משהו קטגורית שהוא שונה? כן, מבחינת קטגוריות, מבחינת ההגדרות. למה? מה ההבדל? יש הבדל באמת, או שזה רק נראה לך שיש הבדל? קודם כל, ידוע לי שההבדל הוא רק במשמעות. לא, אבל זה גם, ידעו לי שעבור המשמעות. זה צורה וזה צורה. כן, למה? ההבדל בין המשמעות הוא אמיתי ההבדל הזה? ההבדל הזה בין ההבדל האמיתי הוא אמיתי. אני עושה את ה... אשליה? למה אשליה? רגע, לא, למה אתה עושה את ההבדל? למה אני עושה את זה? כן, למה? אתה טיפש, סתם לעשות הבדל. אתה יודע למה אתה סובל? אסביר לך, אסביר לך. הסובל, אוקיי, תפיצה אותי. הסובל, עכשיו גם יש לו בוט עם הרישיון. אה, באמת? למה? זה היה סתם, לא אכפת לי למה, זה סתם, אז הוא סובל תרתי משמע, עכשיו תסתכל. עכשיו תסתכל שנייה. למה בן אדם סובל? כי הוא קם בבוקר, הוא אומר, תראה, הצורה הזאת לא מתאימה לי, אני רוצה צורה אחרת, נכון? נכון. זאת אומרת, כל הסיבה שבן אדם סובל, כי הוא אומר לי, למה רע לו? כי הוא אומר, אני לא רוצה את הצורה הזאת, רוצה צורה אחרת. אז אתה אומר לו, אבל למה אתה רוצה את הצורה הזאת ולא רוצה צורה אחרת? הוא אומר לך, אתה יודע, לא יודע, זה כל המהות של הסבל שלך. נכון. שאני אומר לך, למה אתה מייחס איזה משמעות כזו וזה אחרת? אני מבין שזה לא ברור, אבל אני מייחס איזה משמעות כזו וזה משמעות אחרת. רגע. כאילו סתם, אני רוצה את הקיר הזה ולא את הקיר. אני רוצה שלא ירד על הגטל. אני אגיד לך, לא, אני אסבר, חכה, סבלות. רגע, לא, אבל הבנת שזה אותו רעיון? הבנתי שזה אותו רעיון, אבל אני מבין שהמשמעויות מגיעות מכל מיני מידע שהגיע מידע חברתי, שזה צורות שהבנתי. אתה עושה הבדל? לא הגיע, אכפת לי איפה הגיע. היום אני עושה, אם אני עושה הבדל, כן, אני בטעם רואה. למה? בגלל... כי זה שונה, מה? מה? כי זה באמת שונה. באמת שונה. במה זה שונה? תסביר לי. זה שונה בזה שנגיד בן אדם... אני רק רוצה להוסיף עוד מחשבה. נגיד, בסיפור על אליסה בארץ הפלאות לדוגמה, אוקיי? שהיא אוכלת ונהיית קטנה. אז היא עוד פעם אוכלת ונהיית גדולה, וכו' וכו'. ואז היא שואלת את הזחל, אומרת לו, מי אני? אוקיי? עכשיו, מה זאת אומרת מי אני? כאילו, את אליסה, מה הכוונה מי אני? אבל זה השאלה לגבי, נגיד, כאילו, אז פה הם מכניסים את השאלה, מי זה האדם? האם האדם הוא סך כל הזיכרונות שלו? מי זה האדם? האדם זה התחושות שלו? עכשיו שנייה, נגיד בן אדם נגיד שמת. נגיד, בסיפור, לא משנה אמיתי או לא אמיתי, אבל נגיד, הוא מת מוות קליני, והוא מסתכל בחוץ ואומר, זה אני. אז אני, מי זה אני? מי זה זה שאומר אני? למה נדמה לאותו אחד שהוא זה החולצה?
אם עכשיו אתה תוריד את החולצה, להגיד זה אני? לא. אז למה הוא שהוא יצא מהגוף ואומר זה אני, תראה מה עושים לי? מה? למה הצורה, למה הוא לא מסתכל על הקיר ואומר זה אני? למה הוא מסתכל על הגוף ואומר זה אני? לא, הוא כבר לא יגיד. אמר, לא, אבל כשהוא חוזר, הוא אומר, אתה יודע, הסתכלת אמרתי, תראה מה קורה לי. מה אכפת לך? מה זה ממך? למה לא בדקת מה קורה בסין? מה זה ממך מה קורה שם? זה לא אתה, מה זה קשור אליך בכלל? אתה נמצא כאן, ואתה אומר, אבל תראה מה קורה לי, מה קורה לי שם. יותר גרוע מזה, יותר חמור. זה בסיפור, יכול להיות שזה לא קרה, אבל כסיפור, כתפיסה. בין המת מוות כלילי, ואז הוא אומר, אבל דאגתי לאשתי ולילדים. מה אתם צוחקים? זה הסיפור. אומר, אבל דאג, הייתי צריך לסיים דברים, ולא רציתי למות עדיין. כאילו, אתה מחוץ לגוף שלך, אתה רואה שאתה חי, ואתה אומר, הבנתי שאני לא רוצה למות עדיין. למה? כי הוא חשב שהצורה שם זה הוא. ואז הוא אומר, אם זה אני, אז הצורה הזאת, קשורה לצורה הזאת, אז זה אשתי. ואז אני לא רוצה לעזב אותה כדי שהיא לא... למה? כי אם אני אשאר פה, אז היא תמות קודם. כאילו, זה משהו פה לא הגיוני. עכשיו, השאלה היא, זה עוד פעם, זה אנחנו כאילו מסירים, אז מי זה העני? אם לא היה לבן אדם זיכרון, האם הייתה לו תודעה עצמית? תסתכלו, נגיד לגבי בעלי חיים, נגיד חוקרים את זה, האם הם יודעים שהם קיימים, האם הם מזהים את עצמם במראה? יש כל מיני הגדרות לתודעה עצמית. יש הגדרות לתודעה עצמית, כאילו אם הוא יודע לזהות את עצמו, נגיד שהוא רואה במראה, והוא רואה מישהו אחר, אז זה נקרא שהוא מודע לזה שהוא קיים או לא, יש כל מיני היבטים. אז השאלה היא זה גם מה זה העני, שעוד פעם, אני אחדד יותר, כי המשמעות הכי גדולה שאדם עושה הבדל, זה בין העני ללא עני, נכון? זה ההבדל הכי קיצוני, כאילו זה עני, זה לא עני, זה אני... ומשם זה כבר מסתפר, מה שהוא רוצה זה לא משנה. מה שהוא רוצה זה מה שאני רוצה זה משנה, כי הכל מתחיל מההבדלה של העני. אבל האם באמת יש... שאתה אומר לי, כן, כי זה שולחן וזה בן אדם. אבל האם ההבדל הזה הוא אמיתי? כאשר השאלה... לא, זה אומר שאתה לא חווה את זה יותר, אתה אל תגיד לי לא, אתה חווה את זה. לא, ההבדל הזה, רגע, כי בקצה שלו, זה אומר שגם לא אמור להיות אצלך הבדל בין אני ללא אני. יותר מזה, גם לא אמור להיות אצלך הבדל בין אתמול למחר, כי זה גם צורה. אתה באמת חווה את אתמול ואת מחר באותה צורה. לא אמור להיות אצלך הבדל בין ימין לשמאל, כי זה גם צורות שונות של איזה משהו אחר. נכון. אבל אתה כן חווה הבדל ימין, שמאל, לפני, אחרי. אז השאלה היא, למה? ואם בן אדם התעלל בעצמו בשאלה למה, למה אני חווה, ואני אומר התעלל כי זה כאילו התעלל, זה יעשה לעצמו חסד, ויגיד שהוא לא מוכן להיות טיפש, ולהגיד סתם שיש הבדל בלי להבין למה יש הבדל, תגיד שיש הבדל בינך ללא אתה, תגיד שיש הבדל בבן אדם לשולחן, מה שאתה רוצה להגיד, רק תבין למה. אני מבטיח לך שאם תנסה להבין למה, ותבין למה, אמרת שההבדל... לא! לא הכוונה למה. כן, לא. ההבדל הזה הוא אמיתי או לא אמיתי? בסוף התהליך אתה תגלה משהו. ההבדל אין הבדל. אם חוברים הייתי מסתכל מלמעלה על הדברים, עזוב שזה הפרדה, לא משנה. רגע, עכשיו אני אסיים, ואם מישהו באמת יגיד, אני חייב להבין מה גורם לי, או מה גורם להם, או מה גורם לי להבדיל, מה אתה אמרת דוגמה? הוא אמר, תראה, כי זה החברה אומרת לי משהו. כן, זה... רגע, שנייה. כן, אבל אתה בוחר להתייחס לחברה, כי אם נגיד היית הולך עכשיו בחדר של רובוטים והם היו אומרים לך משהו, לא היית מתייחס. אם היית בשם רובוטים? כן. יכול להיות שאתה לא יודע, אולי... לא, אתה יודע, מה אתה לא יודע? עכשיו אתה הולך בחנות צעצועים. אה, אוקיי. והכל, ויש צעצועים מדברים, שאומר, אתה יודע, צעצוע, תקנה אותו, הוא בן אדם, הוא בן אדם, הצעצוע אחר. אתה לא מתעסק, צעצועים אומרים. נכון. אז, ומה שונה אנחנו מהצעצועים בחנות? המשמעות שאני נותן לך. שאתה, אז עברנו תחרות עליך, זה לא כי הרבה צעצועים אמרו לי שזה לא צעצוע. לא, הכל מה שאני רואה פה זה בגלל המשמעות, כל ההפרדה, זה בגלל שאני, המוגדר, הגדרתי את כל הסלט הזה. אם אני נקה... והשאלה, אני שאלת היא, למה? לא, זה לא אם אני אנקה. אני רוצה להגיד לו מה, אני רוצה להגיד לו, תגידי, אבל שנייה, זה לא אם אני אנקה. כי אתה לעולם לא תנקה עד שלא תביא למה מלך התחיל לנתת. אוקיי. אתה לא תגיד אם אני אנקה, אבל אתה לא מבין איך נוצרה הבעיה, איך תפתור אותה. אוקיי. עכשיו רציתי להגיד, כן. בעקבות משהו שאתה זרקת,
אז ההבנה היא שאתה לא נתת כלום. יש כוח, שאני רוצה שאתה גם תדבר על זה. כן. יש כוח מחוץ עלינו, מחוץ לחודעה שלי, מחוץ לקיום שלי. כוח כלשהו, לא יודעת אם הוא הכלום, והוא מתכנת אותי, לא כרובות פשוט, הוא פשוט כוח שאני לא יכולה להבין אותו בכלל. והוא נמצא מחוץ לתודעה אפילו. אתה שמח בתשובה, אה? כן. ובאת את התשובה שלה. אז אין אני... רגע, חכה, בואו נראה שהם הבינו את התשובה. אני לא אומר את התשובה, נכונה. אני אומר, תבינו את התשובה, כדי שכן נסביר שהיא לא נכונה. מה השאלה, רגע, בוא נסביר, זה מה ש... מה גורם לך לייחס משמעות אחרת לשתי צורות שונות? אני רק כאילו, מההתחלה, את השיחה, איך התחיל הכל? אתה אמרת שהורדת את הצורות, נשארת בלי כלום, אתה לא יודע מה לעשות עם זה בסדר, אז אמרנו, בוא נעשה את התהליך, ואז ראינו שכל דבר זה הגדרה של דברים אחרים. תראו, צריך להתעמק בדבר הזה, כן? אבל בסוף בן אדם יבין שהשולחן הוא סך כל מה שאני יודע על השולחן.